ערב טוב. היחידה המרכזית של מחוז ירושלים עצרה לפני כשבוע את החשוד בביצוע אונס ורצח של המנוחה מרדית בקרקנוט, זכרונה לברכה. אנחנו מדברים על רצח שאירע משנת 93. מאז ועד היום בוצעו מאות פעולות חקירה. יחד עם זאת, בתקופה האחרונה חלה פריצת דרך בתחום הפורנזיקה, והיחידה החוקרת הגיעה לזהות החשוד בביצוע האונס ורצח. יש פה מסר, גם אחרי 26 שנה, משטרת ישראל תעשה הכל, תשתמש בכל האמצעים העומדים לרשותה, על מנת להגיע לחקר האמת. ערב טוב.